אין תחתית לשפל שתרדו אליהם. מה התוכנית שלכם? אני קורא אותך לסדר. מה התוכנית שלכם? אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. תפסיק לקרוא לי לסדר. לא, את לא תקטעי. תגיד לי מה התוכנית. קורא אותך לסדר פעם שנייה. כמה עוד ימותו? אם לא תפסיקי, אני צריך לקרוא אותך לסדר פעם שלישית. רוטמן, אני פשוט שואלת. אני קורא אותך לסדר פעם שלישית. מה? אני אדבר בלי שתפריעי לי. אתה רק מדבר פה. אני עוד לא התחלתי. מדבר, מדבר, מדבר. ובינתיים אנשים מתים. תצאי בבקשה. אתה אמיתי? כן. חבל מאוד. תצאי בבקשה. צר לי מאוד. אין תחתית. אין תחתית לשפל שתרדו אליהם. פשוט אין תחתית. יש תחתית, אם נצלול מספיק אני אגיע אליכם. אל תקטע אותי בבקשה. אין תחתית. הניסיון הבזוי, באמת אין לי מילה אחרת, לגייס את האסון. אגב, הזכרת חלק מהאסונות, נרצחו אתמול 3 שוטרים, את זה כנראה שכחת. היו 2 מכוניות תופת, הבוקר עוד מכונית תופת. אנחנו במתקפה מכל החזיתות על מדינת ישראל ועל אזרחיה, ללא הבדלים. ובזמן המערכה הזאת, אתה והחברים שלך בוחרים להפנות את החיצים ואת הירי פנימה לתוך המדינה, במקום להתאחד כנגד האויבים. אין הדיון פה שנקבע היום, שעוסק בהגנה על חיי הסוהרים מפני המחבלים הנפשעים הללו. אני אפילו לא נכנס להתחשבנות פוליטית איתכם, כי זה לא, אני לא חושב שזה היום. אם הייתי רוצה, היה הרבה מאוד לעשות. אבל להגן על חיי הסוהרים מפני האסירים הביטחוניים, הדיון שנעשה בוועדת הכספים כדי להחזיק את הדיון בוועדת הכספים, מושות של הקופה הציבורית, הוא נמצא עכשיו למעלה, מזמין אותך לראות, לוקחים את הכספים, לא מהכספים הקואליציוניים, לוקחים כספים מיועדים, פורצים את מסגרת התקציב, אין לך מושג על מה אתה מדבר. שוד לאור היום, מה שאתם עושים כל הזמן, ממשלת ביזה והפקרה. כנסת סגלוביץ', זה שאתה לא מסוגל, אתה בא מתיח דברים ואתה לא מסוגל לשמוע תשובות רגועות, רק מראה שאין תחתית, צר לי, באמת אין תחתית לשפל. אני בטוח שהוא גם מתכוון להשתתף בצער המשפחות, אבל הוא לא היה חשוב לו, כי היה חשוב לו יותר לריב עם הממשלה. אני בטוח שהוא גם התכוון לחזק את הלוחמים ואת החיילים שלנו, אבל לא היה לו זמן לזה, כי הוא היה עסוק לריב עם הממשלה. אני בטוח שחבר הכנסת יואב סגלוביץ' גם רצה לחזק את כוחות הביטחון במאבקם, כדי שלא יהיו עוד פיגועים. כנראה גם לזה לא היה לו זמן. היה לו זמן לריב ביום הזה. להתיח האשמות חסרות בסיס ולפגוע במוצר היחיד שאותו אנחנו יכולים כאן בבניין הזה לספק בזמן מלחמה, שזו לכידות חברתית.